שאתם נמצאים על הטנק, אתם מדמיינים משהו? הם כאילו במלחמה ויורים על הטנק ומנסים לפגוע בו. מה דמיינת? שאני הורגת אנשים. הם מסורי והם נושאים מדהים בצבע חום מירוק. ערבים. אני מדמיין שכל פעם אני רואה מולי ערבי מת, זה ממש שמח אותי כבר יותר. ומה אתה מדמיין שאתה נמצא על טנק? כלום! ערבים שרוצים אחריי, שרוצים להרוג אותי. באת לטנק, יורה בכולם טק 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 טק, הורגת את כולם? איך הרגש? הרגשתי מאושרת. איפה בצבא היית רוצה לשרת? בצפון, בשטחים, בעזה, ביהודה ושומרון? לבנון, הייתי הכי רוצה בלבנון. איפה היית רוצה להילחם? בעזה. אבל עכשיו החזרנו את לבנון, אז אין לנו מלחמה בלבנון. לא נורא, נחזיר אותם לשם עוד פעם. אתה מקווה שעד שאתה תהיה חייל, תהיה לנו מלחמה כבר עם לבנון עוד פעם? כן. מה נראה לך הנשק שאיתו אפשר להרוג הכי הרבה? המרכבה סימן 4. זה טנק תוצרת הארץ קודם כל, אחד הטנק מהטובים בעולם. יצא כולה לפני שנתיים. וכמה אנשים אתה חושב שאתה תצליח להרוג שתהיה חייל? 85. ואתה רוצה להיות בצבא שתהיה גדול? לא. לא רוצה להיות. למה אתה לא רוצה להיות? שלא יירו בי. ואתה חושב שבצבא מסוכן שזה יכול לקרות? ולא מפחיד אותך להילחם בעזה שזה הכל סמטאות קטנות? לא, לא מפחיד. כי אם יירו בי, יש לי חברים שיעזרו לי. שאף אחד לא רואה